טראמפ היה חי בארץ, איזו קבוצה הוא היה אוהד? נראה לי זה אובייס, מכבי תל אביב. ניתן לך סקופ, הכיכר בפתח תקווה הייתה משכנעת אותו להיות אוהד מכבי פתח תקווה. ענק, הכיכר בעיר, אני מת. וואי, מעניין מה שאתה אומר. אני אישית חושב שמתאים לו בית"ר ירושלים. משהו בו צועק לי בית"ר ירושלים. ג'סטין ביבר, איזו קבוצה הוא היה אוהד? הוא מקנדה, זה מהצפון, מכבי חיפה. זרמתי עם התיאור לקנדה, אני הולך על קריית שמונה. וואו. עוד יותר צפון. וואו, אני דווקא חושב שמתאים לו מכבי חיפה. יש בו משהו צועק מועדון גדול יותר, אתה מבין? קריית שמונה מה זה? The Weeknd. שמע, הוא לא כזה אוהב את ישראל, אז זה הגיוני שהפועל, כי הם מייצגים רק את הפועל. אתה אומר לא אוהב את ישראל, שים אותו בקבוצה תחתית, הפועל ירושלים, שירד ליגה. The Rock. דה רוק מכבי. אבנים רואים בעיקר במדבר, כל באר שבע. ענק. דרייק. דרייק, קנדה וראפר חזק, זה מזכיר לי טיפה את פלד, אז הייתי אומר מכבי חיפה. תראה, הוא אוהד טורונטו. טורונטו הביאה משום מקום אליפות NBA. נלך על קריית שמונה, גם משום מקום הביאה אליפות. אילון מאסק. עם כמה שהוא פריק, הוא יקים קבוצה משל עצמו. שמע, הוא מעולה עם מספרים, אז הוא הולך עם המספר הכי גבוה, וזה מכבי תל אביב. מרק צוקרברג. הפועל. הפועל קל. הפועל קל, אני אחי. גם חושב הפועל.